אנחנו נפתור עכשיו משוואה לוגריתמית עם בסיסים שונים. אז בואו נזכר איך ממירים בסיסים. איך הופכים, עוברים מבסיס לבסיס. אם יש לי דבר כזה, לוג, בסיס A, B, ואני רוצה להעביר את זה לבסיס אחר, נניח C, אז מיד לרשום לוג C, חלקי לוג C, C זה הבסיס, ואז את B שנמצא פה, לרשום אותו ראשון למעלה, וזה, והבסיס שכתוב פה, נרשום אותו פה. לא כזה מסובך, זה טכני. אני בא למשוואה הזאת, דבר ראשון, יש לי בעיה, אני לא יכול לעבוד איתם כי יש להם בסיסים שונים. לא יכול לכפול, לחבר וכל מיני דברים כאלה. אז אני רוצה להפוך אותם שיהיו לבסיס 1. מן הסתם, מה שקורה אצלי זה בסיס 2. פה יש בסיס 2, 4 זה 2 בחזקת 2, 8 זה 2 בחזקת 3. אז הנטייה שלי זה לעשות את בסיס 2. אז זה אני אשאיר אותו. פה אני בא לפה, אני רוצה להפוך אותו לבסיס 2. אז אני רושם לוג 2 חלקי לוג בסיס 2. את ה-X נמצא פה, נרשום אותו למעלה, ואת ה-4 נרשום פה. שווה 8. כמה זה לוג 2, 4? תעשו במחשבון, או שתדעו ש2 בחזקת משהו שווה ל-4, 2 בחזקת 2. אז התשובה של זה זה 2. אז חלקי 2. עכשיו תראו, אז אני, בואו נכפול את המשוואה ב-2, נפטר מהמחנה, נקבל לוג 2x כפול לוג 2x שווה 16. כדי שנפשט את המראה של המשוואה, נקרא ללוג 2x באות t. ואז יש לנו פה t כפול t שווה 16. זה בעצם t בריבוע. t בריבוע שווה 16. מוצאים שורש ונקבל ש-t שווה 4, או לא לשכוח, t שווה מינוס 4. ברגע שמצאנו את t, נחזיר חזרה מה זה t, זה לוג 2. x שווה 4, כן? t זה לוג 2x, או לוג 2x שווה מינוס 4. אז לפי חוקי הלוגים, x שווה 2, זה הבסיס בחזקת זה. 2 בחזקת 4, שזה 16. או, תשובה שנייה, זה לא... x שווה 2 בחזקת מינוס 4, תעשו במחשבון, או שאני נראה את התהליך הזה, כאשר מורידים מספר מהמונה למחנה או מהמחנה למונה, אפשר להפוך סימן של החזקה. אז יש פה בעצם חלקי 1, 2 בחזקת מינוס 4 חלקי 1, זה 1 חלקי, אני מוריד אותו מהמונה למחנה, 2 בחזקת 4, ולכן הופך סימן לחזקה. 2 בחזקת 4 זה 16, אז זה שווה 1 חלקי 16. לא נורא אם תעשו את זה במחשבון, תכתבו את התשובה, אין חובה להוביל את זה לזה. זה הכל ככה פותרים משוואות כאשר הבסיסים שונים. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, ניפגש בסרטון הבא.